אז כל מי שישב מאחורי ראה שאני כל הזמן כותב בטלפון, בטח חשבתם שאני מסתכל על אימיילים או עונה לאס-אמסים, אבל לא, אני פשוט סיכמתי את מה שכולם אמרו בשביל שאני אוכל באיזושהי דרך לנסות לעשות פה סינתזה של כל מה שראינו. דבר ראשון, היום הזה היה לדעתי מפגש מרתק בין האקדמיה לתעשייה, ומהווה את המהות של מה שהוקם לפני 22 שנה, הקריאה האקדמית אונו, שמהיום הראשון שמה לה כדגל לייצר מפגשים כאלה, ולייצר תוכנית לימודים שהיא מחוברת מציאות כל שיעור ובכל דוגמה שאנחנו עושים, ובהחלט הסדרה הזאת של הימים שהיום אנחנו פותחים אותה, היא חלק חשוב באיך לקחת את המותג הזה ואת התובנות האלה ואת הקסם הזה גם לעתיד. אז אני שמח מאוד להיות פה, וכמו כל המרצים שהגיעו לפניי אני מתרגש. חלק גדול מההתרגשות זה מכמות הסטודנטים לשעבר שבאמת יש פה, גם בצד של הקהל וגם בצד של של הדוברים, לא רק מהקריאה, אפילו הצירו לי נשכחות מאוניברסיטה העברית מלפני 22 שנה, אבל זה נורא מרגש לראות שאנחנו כבר מעמידים דורות של אנשים שמדברים את השפה וחושבים עליה, והנגיעה האישית שלי בחיים של אנשים גם היא תמיד מרגשת אותי. אני נחשב למרצה מפחיד קצת, אני מקווה שגם מעניין אבל מפחיד, אבל אנשים לא יודעים שבפנים אני סך הכל דובון אכפת לי כזה, שמאוד חשוב לו גם הקטע הזה, וזה באמת ריגש אותי כל האנשים שניגשו אליי ודיברו איתי בעניין. אני אקדים ואני אגיד את הסוף תחילה, את המסקנה העיקרית שלי מהאירוע הזה. אני חייב להגיד שזה לא שינה לי את מה שהגעתי איתו, אבל לא רק שהרעיון של המותג הוא לא מת ואפילו לא גוסס, אלא אנחנו חיים ונחיה בעולם שבו החשיבות של המותג לדעתי רק תלך ותגדל. החשיבות האסטרטגית של המותג בעולם השיווק ובעולם העסקים, באמת אנחנו לא התחלנו לגרד את השטח. הדבר היחידי שבאמת ישתנה זה הדרך שבה המותג יהיה רלוונטי, ואנחנו נשמור אותו כרלוונטי בחיים שלנו ובחיים של הלקוחות שלנו, וזה אין ספק שכבר השתנה בצורה דרמטית, אבל שימו לב, אנחנו לא במהפכה הראשונה בתחום הזה, אנחנו אולי במהפכה החמישית למה זה מותג ואיך לשווק מותג, ואנחנו צריכים לזכור את זה. אסטרטגית, אנחנו חיים כמעט באותו עולם כמו שחיינו לפני 15-20 שנה, טקטית העולם שלנו שונה לחלוטין, מהפכה קיצונית, ואני חושב שככל שנשכיל להבין את זה יותר טוב. אני אתן לכם דוגמה אישית. אני חזרתי לפני יומיים מסינגפור, האמת שהמראתי שעתיים לפני שטראמפ נחת, למזלי, כי סינגפור הפכה להיות בלתי אפשרית, כל החברים שלי אחרי זה אמרו שנשארו עוד שעתיים בכנס, נתקעו שם הרבה זמן, ושהייתי בסינגפור הצטננתי, אני עדיין סוחב איתי קצת ההצטננות הזאת, והלכתי לבית מרקחת שם לקנות איזה תרופה נגד הצטננות, ו הכל זה על המדפים, כל התרופות נגד הצטננות על המדפים, והכל בסינית, כלומר כל הכתוביות בסינית, והאמת מצאתי את עצמי עומד מול המדף הזה ולא יודע מה לעשות בכלל, חסר אונים לחלוטין, ולמרות שסינגפור השפה הרשמית היא אנגלית, שם המותגים רובם פונים לקהילה המקומית שהיא דוברת סינית, ואז פתאום מקצה המדף ראיתי את המילה אוטרווין, ואני חייב להגיד שגל של חמימות הציף אותי, וזה בדיוק הקטע של למה המותג יישאר איתנו כל כך הרבה זמן, כי הירידה הזאת המיידית באי ודאות היא בדיוק הסיבה שמוטי דיבר עליה לפני שנייה, ללמה אנחנו כן יכולים לקרוא את המילים שאנחנו עם משקפי שמש של רייבן, ושיש לנו אותו משקפי שמש בדיוק או אותו ספרי לאף בדיוק, אבל לא כתוב עליו אוטרווין, הוא לא יעבוד טוב ואנחנו לא נפתח בו מספיק. זה הביטחון האישי שלנו בביצועים של המוצר והמוצר ביחד, האינטראקציה בין שני הדברים האלה שיוצרת חוויית מוצר ללקוחות שלנו. והניהול הנכון של אותה מחשבה של לקוחות על המוצר, זאת העבודה שלנו, זו העבודה שלנו ביום יום, זו העבודה שלנו האסטרטגית לטווח ארוך. אני אנסה לעבור דובר דובר ולנסות להגיד את מה אני לקחתי מזה, זה דבר נורא סובייקטיבי, אני אגיד לכם רק את מה אני לקחתי מזה, היו כל כך הרבה דברים שאפשר לקחת, וזה גם המקום שלומר שבעקבות היום הזה, וזה אחד הסיבות שאנחנו גם מצלמים אותו, אנחנו גם נפנה לכל הדוברים, ואנחנו ננסה לייצר מעין ספרון, או אפילו ספר מלא, של התובנות העיקריות שיצאו מהיום הזה, וזו גם הכוונה לכל הסדרה. הרעיון הוא ליצור המשכיות
וליצור משהו הרבה יותר מעמיק מאשר יכלנו לעשות ביום אחד, שבו המטרה העיקרית הייתה לגרות את הסקרנות. אז הכניסה לעומק, ואני יודע שזה מן הסתם תסכל חלק ממכם שלא הצלחנו להיכנס יותר מדי לעומק, זאת לא הייתה המטרה. הכניסה לעומק תגיע, ואני מבטיח את זה. אז אני אעבור דובר דובר, ואני אנסה להגיד מה אני אישית לקחתי מזה, ויכול להיות שהדוברים עצמם, שהם יכתבו את הפרק שלהם בספר, יכתבו משהו אחר לגמרי. אז יאיר דיבר על עבדות. הוא התחיל מזה שאנחנו בעצם פעם, ברעיון של ברנדינג, היינו עבדים של המותג. אני חושב שהיום אנחנו חיים יותר בעולם שבו המותג הוא העבד שלנו. אבל בניגוד למה שיאיר אמר, שאנחנו עדיין העבדים של המותג, אנחנו עדיין העבדים של פייסבוק, כשאני אסתכל על מה רון אמר לנו, והעובדה שרון קעקע את האקסבוקס על הרגל שלו, שרון קעקע את האקסבוקס על הרגל שלו, הוא לקח בעלות על האקסבוקס. הוא לא הפך להיות העבד של האקסבוקס, בניגוד למה שהיה בעבר, אלא אקסבוקס הפכה להיות אחד מהמותגים שמשרתת אותו. וזה בעצם המהפכה האמיתית שאנחנו חיים בה היום. אם בעבר מותגים היה להם את הכוח לקחת קבוצה או פלח של לקוחות ולהפוך אותם למשרתים של המותג, לאנשים שבאופן עיוור קונים את המותג, היום צורת המחשבה שלנו צריכה להיות אחרת. איך אנחנו כמותגים משרתים את הלקוחות בצורה כזאת שהם ייקחו בעלות עלינו, והם יהפכו להיות האוהדים שלנו, והם יהפכו להיות הקהל שלא רק קונה את המוצר שלנו, אלא הולך ומוכר אותו באופן אקטיבי לקהלים אחרים. שזה הייתה הדבר העיקרי שאני לקחתי גם מהדברים של רון שהגיע אחר כך. אני חושב שהמהפכה שדיברו עליה קרוב הדוברים היום, היא המהפכה שבה אנחנו נעים מהעולם האחד, שבו הלקוח היה המותג שלנו כמותג, סליחה, הלקוח היה העבד שלנו כמותג, לעולם שבו המותג חייב להפוך להיות העבד של אותו לקוח. והטרנספורמציה הזאת היא לא קלה, כי היא באמת קיצונית, היא 180 מעלות בהסתכלות שלנו על הרעיון של מה המותג נועד לשרת. וחברות שישכילו לסגל לעצמם את צורת המחשבה הזאת, באמת יצליחו לטווח ארוך. רפי, אני חייב להגיד שכל היום הזה התחיל על מגרש הגולף. רפי ואני שיחקנו בקיסריה, בין גומה 9-10, אנחנו תמיד עוצרים לשתות משהו, לאכול משהו, ואז רפי דיבר איתי על native brands, זה משהו שנורא מעסיק אותו, native brands לעומת immigrant brands, ואני אמרתי, אוקיי, אם אנחנו הולכים לעשות על זה יום עיון, זה חייב להיות יותר גדול. זה חייב להיות סדרה, זה חייב להיות משהו יותר על העתיד של הברנדינג, וזה חייב גם להיות עם המשכיות, עם ספר ועם פרסומים ועם עריכה, כי החיבור הנכון בין אקדמיה לתעשייה חייב להיות רחב יותר, ומהשיחה המקרית הזאת, תוך 3.5 חודשים, בעיקר בגלל מייקרוסופט ומנהלי שיווק מצייצים, כי בלעדיהם תוך 3, אני חשבתי, ייקח לנו שנה להרים את זה, ובשנייה הראשונה שהתחלנו לדבר עם מייקרוסופט, ואחרי זה עם מנהלי שיווק, זה קרם אור וגידים כל כך מהר. ואני באמת חייב להגיד שזה היום עיון הראשון שהצלחנו אי פעם להקים בצורה כזאת מהירה, וגם הראשון שעומד בזמנים בצורה כזאת מדהימה, וזה באמת לא רק ניסיון לעשות משהו אחר, הצלחנו אני חושב לעשות קצת משהו אחר, ואנחנו מבטיחים גם ללמוד ולעשות זה יותר טוב פעם בה. אז רפי דיבר על הגירה, ילידים לעומת מאגרים, אני אנסה לעברת קצת את הנייטיב, ילידים לעומת מאגרים. ההשפעה לדעתי תהיה, והיא כבר השפעה דו צדדית. כלומר, יש השפעה של ילידים על מאגרים בדיוק באותה צורה שתהיה השפעה גם של המאגרים על הילידים. לחברות שקמו בעולם ההייטק ובעולם הדיגיטל ולא מכירים עולם אחר, יש הרבה מה ללמוד מהמותגים המסורתיים על איך לספר סיפורים מעניינים, והם עושים את זה. זה לא שזה תיאוריה, הם עושים את זה במציאות, ולהפך הוא גם נכון. כלומר, החברות המסורתיות לא חייבות להשתפשף פעם ראשונה, אלא יכולות לאמץ גם את הטעויות וההצלחות של החברות שהן נייטיב. מידד, מילה אחת, לא הייתה מילה אחת שלא הסכמתי איתה. אני חושב שזו הייתה הרצאה שכל הזמן ישבתי ועשיתי ככה, בגלל היה לי קשה לכתוב וקצת יצאו לי הרבה טעויות דפוס במה שכתבתי. רלוונטיות, רלוונטיות זה תמיד המרכז. ובגלל זה הרעיון הוא לא להחליט שמיתוג מת, אלא איך אנחנו משמרים את הרלוונטיות של המותג שלנו כאשר העולם משתנה, כאשר הלקוחות משתנים, כאשר התחרות משתנה. כאשר הרגולציה משתנה, כאשר כל דבר סביבנו הופך להיות שונה, לא פעם בחודש, לא פעם בשנה, אלא כמעט באופן שבועי, הכל משתנה. ואיך משמרים רלוונטיות בעולם כזה, זה שונה לגמרי מאיך שימרנו רלוונטיות בעולם, שבו הדברים היו הרבה יותר יציבים. ומפה באמת השינוי הטקטי הענק שקיים בעולם הזה. מה שהשתנה בעצם לטעמי זה התשובה לשאלה מה זה רלוונטיות, ולא הרעיון שאנחנו צריכים לעסוק רלוונטיות. מיתוג זה תמיד היה על רלוונטיות,
השאלה היא איך מגיעים לרלוונטיות הזאת השתנה בפועל. והשלבים 2 ו-3 בתהליך שהצגת, זה גם הכנס הבא שלנו שיהיה באזור של דצמבר. הכנס הבא יהיה סביב הנושא של The Journey and the Story. המסע והסיפור. ואיך לחבר את שני הדברים האלה לרלוונטיות המקרית בעולם המיתוג. מיכל, הקטע של אבולוציה עימם אותי בשנייה הראשונה שאמרת אותו כבר, שהעלית את זה ברמת הרעיון. יש לי מרצה בתחום המימון דווקא באינסיאד שמלמד בדיוק מימון בצורה הזאת של הסתכלות אבולוציונית על הדברים. מה שמיכל אני חושב הכי חשוב הראתה לנו זה שאין רק דרך אחת לאבולוציה. ואנחנו רגילים לחשוב על אבולוציה כמוטציה, אנחנו רגילים לראות פתאום שחקנים חדשים שקמים כמו אמזון ומשנים את המציאות או פייסבוק, אבל גם דוברים אחרים דיברו על זה שאובר לא היה חברת האובר הראשונה, אמזון לא היה אתר האי-קומרס הראשון. כלומר, זה לא המוטציות, זה יותר באמת האבולוציה המתרחבת והאבולוציה המתרכזת, שמשמשים לנו כמודל, במיוחד אני חושב לאימיגרנטס. לאימיגרנטס, פחות מהמוטציה, יש מה ללמוד מאיך הטבע יוצר לעצמו אבולוציות בצורות יותר מסודרות. זה גם מזכיר לי את כל הרעיון של טמפלייט של אחד מהקולגות שלנו, ינקו גולדנברג, שלא נמצא פה היום. CMO שווה CDO לגמרי. לגמרי, מסכים עם זה לחלוטין, רק בגלל שאני חושב שהתפקיד של ה-CMO היום, ביום יום, הוא יותר בתחום הדיגיטל, כי העולם שלו, והעולם של הלקוחות שלו הם בתחום הדיגיטל. אבל ההפרדה המלאכותית הזאת, שבהרבה מאוד חברות יוצרות בין CMO ל-CDO, יוצרת את הבלבול הפנימי בין מחלקות ובין אנשים שדוברים אחרים דיברו עליה, שמייצרת את ההתנגדות הפנים ארגונית. ואני חושב שבעתיד, העתיד שלנו הוא עתיד של חברות הרבה יותר שטוחות, חברות שבהן לא רק שאנשים טכניים יהיו בתוך הדיג'יט, בתוך השיווק, גם אנשי שיווק יהיו יותר בתחום הטכני, ואני רואה את זה באחד החברות שאני עובד איתם, וזה גוגל. כלומר, בגוגל, בצוותי האינוביישן, יש חשיבות ענקית לאנשי השיווק, ומה הם אומרים כבר בשלב הראשוני של פיתוח קונספטים ופיתוח רעיונות, ובגלל זה העולם העתידי של החברות של כולנו, עולם שטוח יותר, שבו המשמעות הזאת של חלוקה מלאכותית לטעמי היום בעולם של היום, בין טכנולוגיה לבין שיווק לבין תפעול, תתחיל להיעלם, כי אנחנו נעבוד בצוותים בין תחומיים. האמת שבקריאה אנחנו פחות אוהבים את המילה בין תחומי, אנחנו משתמשים בקרוס פונקציונלי. גם ישרוטל היא דוגמה מדהימה לדעתי, והשינוי שמייקרוסופט עשו לחשיבות של מנהיגות. בלי אנשים שמוכנים להיות אמיצים ולעשות שינויים פנימיים, הרבה פעמים מתוך ידיעה מוחלטת שאם השינוי הזה ייכשל, הם באופן אישי יאבדו את העבודה שלהם ויפוטרו, בלי מה שאני קורא לו כהונז, שום שינוי לא קורה. מי שרוצה להסתכל על זה בצורה הטובה ביותר, הסתכלו על הספר ועל הסרט מניבול. השינוי שאותו מנהל חברת בייסבול הצליח לעשות בחברה לא נבע מדאטה גדול ולא נבע מצורה חדשה להסתכל על דאטה. השינוי נבע מאומץ להסתכל על העולם בצורה אחרת ולהבין שאם אני אכשל, יפטרו אותי. ולמרות זאת לקום ולהגיד, מכיוון שהדרך היחידה להצליח היא הדרך הזאת, אני מוכן לקחת את הסיכון בלהיכשל. ולהיכשל, היום ההסתכלות הנכונה בעולם של הטרנספורמציה הדיגיטלית, זה להיכשל רק עוד צעד בדרך להצלחה. אין דרך להגיע להצלחות בלי כישלונות. אני מדלג פה על המון דברים, כי הקטע של תשוקה והנאה, כמה אני מתחבר לזה. אני, יש לי את המזל לעבוד יום-יום בעבודה שעושה לי את זה. אני יוצא מיום שלם של הוראה, לפעמים שבוע שלם של הוראה באינסיאד או בקלוג, ואני ביותר חי ממה שנכנסתי מבחינת העוררות, ואני באותו שבוע ישן מעט מאוד. וזה אומר שאנחנו לא חייבים לסבול מתהליכים כאלה, אנחנו ההפך, אנחנו חייבים למצוא את הדרך ליהנות מהם, כי אם נמצא את הדרך ליהנות מהם, אותה תשוקה ואותה הנאה תביא הרבה יותר הצלחה גם ביישום של מה שאנחנו עושים. טוב, המודל של בלוקבאסטר ונטפליקס. חבר'ה, נטפליקס ניצחה, אתה חייב לעצור לי את זה. דילגנו להפסקה. וכל מזה, אני שמתי את עצמי בסוף בשביל שלא תעשה לי את זה. נטפליקס ניצחה את בלוקבאסטר לפני עידן הדיגיטל. נטפליקס ניצחה את בלוקבאסטר במודל של דואר. הם שלחו DVD'ים הביתה לאנשים, ועם המודל הזה הם ניצחו את בלוקבאסטר. זה לא העולם הדיגיטלי שמביא הצלחות, זה הסתכלות נכונה על איך העולם השתנה, איך הלקוחות השתנו ומה זה ערך אמיתי ללקוחות. זה טעות לחשוב שמה שייצר לנו את ההצלחה זה הדיג'יטל או הטרנספורמציה הדיגיטלית. מה שיביא לנו ההצלחה זה טרנספורמציה. וזה תמיד היה נכון, חברות שלא השכילו לעבור את המהפכה התעשייתית נכשלו. חברות שלא השכילו לעבור
מהפכות בתחום הרגולציה נכשלו. טרנספורמציה דיגיטלית זה רק עוד מכשול קטן בדרך לעניין. קהילה, זה מה שרון אמר, מדהים, אוקיי? כלומר, מי ידע? לא מספיק לזהות אוהדים, ברגע שאתה מזהה אוהדים, אתה לא אוטומטית זיהית קהילה, ההפך. אוהדים יכולים להיות אוהדים גם אם הם לא קהילה. והרעיון הוא לייצר עבורם כלים ולאפשר להם לבנות ביחד קהילה, ואז מה שקורה זה שהם בונים גם כלים להפוך אנשים אחרים ולקוחות אחרים לאוהדים, וזה מעגל שחוזר על עצמו. באמת תובנה מאוד גדולה עבורי, ובהחלט שני שקפים חדשים אצלי במצגת בקורס בברנדינג. מינה, הוויז'ואל כחלק מהעולם הדיגיטלי, ברור, זה בלתי נפרד. אחד מהחוקיות, החוקים החדשים, זה באמת שהעולם שלנו יותר ויזואלי היום. למרות שאני אדם למשל של פודקאסטים, כי אני המון נוסע וטס, ואז הפודקאסטים הם יותר, אטרקטיביים עבורי. אין לי ספק שהילדים שלי הם כבר לא בעולם כזה, אצלהם הוויז'ואל הוא אדיר. ובגלל זה החיבור הזה בין ויז'ואל לבין קריאייטיב, אני אחבר את זה כבר להרצאה האחרונה גם לפני מוטי, החיבור הזה בין הויז'ואל לקריאייטיב הוא באמת הדרך היחידה להביא את הבשורה, להביא את הסטורי, להביא את הרלוונטיות לידי צריכה של הלקוח שלנו. אסף ואריאל הם התחילו ואמרו שכל מה שלימדו אותנו בבתי ספר למינהל עסקים לא רלוונטי. מסוכן להגיד זה שיושבים כאן מרצים מבתי ספר למנהל עסקים, אבל כל הכבוד על הכהונס, זה בדיוק מה שדיברתי עליו קודם. אני חייב להגיד שבקריאה האקדמית, זה בדיוק מה שאנחנו מלמדים. אנחנו מלמדים שמה שאנחנו מלמדים אותך עכשיו לא יהיה רלוונטי בעוד שנתיים. העקרונות כן, אבל הכלים בטח שלא. ובגלל זה, אסטרטגיה תלמד אצלנו. טקטיקה תמשיך ללמוד כל הזמן. זה נכון בלימודי רפואה. תחשבו על רופא שגומר ללמוד, וזהו. מתייחס לזה כי גמרתי ללמוד. הרי העולם של הרפואה משתנה כל הזמן, העולם שלכם כמנהלים משתנה כל הזמן, לא באסטרטגיה שלו, הרופא עדיין צריך לגרום ללב שלנו להמשיך לפעול, זה לא השתנה, אבל הדרך הכי טובה לגרום ללב שלנו להמשיך לפעול, היא משתנה משבוע לשבוע כמעט, עם כל הפיתוחים. וזה השינוי שאנחנו גם צריכים ליישם אותו פה. כל הזמן זה אומר לי קנסר. אוקיי, נחמד. בשורה התחתונה, מבטיח דקה. אני אומר את זה לסטודנטים שלי הרבה. Life is about the pursuit of magic. זה אפילו לא the pursuit of happiness. אנחנו בעולם המודרני ובעולם המפותח, אנחנו בעלי מזל מספיק, ואני מלמד גם בעולם השלישי, ואני רואה כמה אנחנו באמת בעלי מזל. לחיות בעולם שבו אפילו הסביעות רצון שלנו זה כבר לא מספק אותנו. אנחנו רוצים מוצרים קסומים. ומגיע לנו בתור לקוחות, זאת הדעה שלנו, we are entitled, מגיע לנו לקבל את הקסם הזה מהמוצרים שאנחנו קונים. המותג, הסטורי, הם הדרך לייצר קסם עבור לקוחות, קסם רלוונטי ומנקודת המבט שלהם. וזה היה היום הזה. היום הזה יראה עד כמה באמת הדברים האלה הם חשובים. ואני חייב להגיד תודה ענקית למייקרוסופט על ההתגייסות המלאה ועל האירוח ו... מדהים, למנהלי שיווק מצייצים, אני הייתי הממבר ה-32 של הקבוצה הזאת, זו קבוצה שיש לה עתיד מזהיר גם, כמובן לקריאה אקדמית ובמיוחד ליאיר עם האונוביישן, שזה אחד מהיוזמות הגדולות, ולשותף הגולף שלי, רפי צרפתי, שאני מנצח אותו בגולף אבל לא בשיווק. לא, זה לא היה בגומה 9, זה היה בגומה 1.